שלום, כאן יובל, שם טוב, יובל המבולבל, ואנחנו נמצאים היום ביום הצילום הראשון של מרגבניה עונה רביעית. בואו נעשה סיור במקום, אחריי. זה בלבול. בואו נכיר את בובי הבמאי. שלום לך בובי הבמאי. שלום, גוד מורנינג. איפה אנחנו נמצאים בובי? אנחנו נמצאים בכפר החשמונאים, מצלמים פרק ראשון, עונה 4 של מר עגבנייה. בוקר טוב יקירי. מה תגיד? לפי החשבון אתה כבר היית צריך להיות מאופר ולבוש. איך אתה פה מסתובב? אני עושה מייקינג אוף, איזה מייקינג אוף? הנה הרגו שפרגי. מנחל דשדרגי. אינחלי, אינחלי חובה, אינחלי חובה. אינה מחלי חובה. מנחלי חובה. אתה הבנת את זה מרבר. יאללה חבר'ה, עכשיו הולכים להתאפר ולהתלבש. שמים דבק על המסכה, או מציע עליי. שלום לכולם, גן יובל המבולבל, מר עגבנייה. רונה. זאת רונה, היא הולכת להלביש אותי ולהפוך אותי לגיבור. הלאה, קדימה. מובילקס, מובילקס. מה? איש מאוד טעים, איש מאוד טעים. מובילקס. טוב, אה? מוכן? זה הולך טוב עם הקרנות. כן, תוך מצב יום צילום מר עגבנייה עונה רביעית. חם. חם, חם, חם. שימו לב, דוד, זריף הצלם. שלום לך, דוד. סקאט. עושים פה היסטוריה, או היסטוריה. בובי, מה עושים היום? היסטוריה! בוקר טוב לכולם, בוקר טוב. בוקר טוב. מבזבז לה הרבה מייקאפ. כך נראה הטיפול הקרחת. אנחנו נמצאים פה עכשיו במעבדה של הפרופסור, המעבדה. תמיד לפני כל רעיון, אני אוהב להתאפר, לשים חליפה ירוקה, אני אוהב להרגיש צפרדי אלף. צביקה פיק, אתה מכיר את השיר Stayin' Alive? בוודאי, Stayin' Alive, זה שיר שלי. איך זה יכול להיות? מה זאת אומרת, אני נשאר בחיים. Yeah!
אחד. מר עגבנייה! אהוי! אהוי! אהוי!